מים, אבל יש לנו אורח חשוב, כן, חדש כן. בפוליטיקה. משה סעדה כאן, בקרוב חבר כנסת בליכוד. ערב טוב. שנה טובה, גמר חתימה טובה לכם. אז מקום 27, נכון? לא, נתקן אותך בעזרת השם מקום 28. אני חושב, ואני רוצה לקוות שבית משפט העליון יהפוך את ההחלטה המוטעת והלא דמוקרטית של, של השופט תמיד. כי אני מזכיר לכולם, כי מה שקרה פה... שיקלי הגיש בזמן, כראוי, עירור לבית משפט מחוזי. שלושה שופטים נותנים תוקף של פסק דין להסכם מול היועצת המשפטית של הכנסת, שאם הוא מתפטר במיידי, הוא יכול להתמודד ברשימה אחרת. יש לזה השלכות כלכליות על הדבר הזה, ולא יכול להיות שבוא לאחר מכן השופט תמיד וישנה את הכללים. ולכן אני מאחל לזה שאני אהיה מקום 28, יחזור למקומי הטבעי. כן, גם שיקלי מאחל לכך. תשמע, אתה כבר חי את השטח, אתה כבר מסתובב בבתים, אתה למד את הפוליטיקה, מה אתה רואה, מה אתה שומע? קודם כל, אני לומד את זה תוך כדי תנועה, כבר עושה חוגי בית. מה שאני שומע קודם כל, ואני למד שהדברים שאמרתי, כלפי הפרקליטות, עיוותי הדין, שי ניצן, אלשך, האיש האמת לא נר לרגליו, זה התחושות של האנשים. אתמול עשיתי חוג בית במזכרת בת, הגיעו אנשים מהצפון במיוחד כדי לשמוע את הסיפור. ולא אני הסיפור, הסיפור זה עיוותי הדין ומה שנגרם כתוצאה מעיוותי הדין. וזה משהו שאני מקבל מהציבור בכל מקום, בכל מקום שאני הולך. אנשים אומרים, משה, כל הכבוד, סוף סוף מישהו יוצא נגד המערכת, סוף סוף יש מישהו שיש לו אומץ לצאת נגד המערכת. ועצם זה כבר מלמד אותי כמה החשש של האנשים מהמערכת גדול. וזה לא אמור להיות ככה, זה מערכת שאנשים אמורים להאמין בה, זה מערכת שאמור להיות לאמון הציבור. ואני מזכיר שכיום אמון הציבור במערכת הגיע ל-32%, זה שפל שלא ידע כמותו, וזה בגלל שני אנשים, שי ניצן ואלשך. כן, אחת הזרועות צריך לומר אולי של אותה מערכת שאתה מדבר עליה, זה גם יאיר לפיד שרוצה לסגור את ערוץ 14, עושה את הכל. בסיפור הזה, מה דעתך בנושא הזה של סתימת הפיות בכלי תקשורת בישראל? אני חושב שזו החלטה בלתי דמוקרטית בעליל. אני לא רוצה להיות קיצוני יותר להגיד שדגל שחור מתנוסס עליה, אבל זה בלתי דמוקרטית בעליל. ברור לי שזה יידחה, אבל גם היה ברור לי אותו דבר ביחס לשיקלי, אז אני נזהר ואני לא אומר דברים נוקבים. אבל אני מקווה לטובת מדינת ישראל זה יידחה. לא יכול להיות שיהיה איפה ואיפה, שמצד אחד כל הערוצים האחרים משדרים ללא הפסקת תעמולה, 13-22, כולם משדרים תעמולה, העיתונות הכתובה, ומצד שני לנסות לגזול את כבשת הרש. ממש ככה אני רואה את זה. משה סעדה, הליכוד, מספר 27, אולי 28, בעזרת השם. בכל מקרה. 28. שיהיה בהצלחה וגמר חתימה טובה. תכניס אותו גם לעתירה, הוא כבר התראיין אצלנו עכשיו. תכניס אותו גם.